איך מסתכלים על העולם? מצד אחד, הרב אומר, גם כאן בתניא, שאלו מקליפס, ומסיע, רובי ככולו הרע, סתרה אחרה, זה בעולם, ואני לא צריך את תניא, וגם אומרים, זה בלי התניא. אוי, שאנחנו מסתכלים על העולם, שבעצם אוי למיטוב. חיצוני זה לא טוב, אבל בפנימי זה עולה מטוב. ובכלל, כל ההסתכל של חסידס בכלל, המסתכל היהודי, כן? חיצוני זה לא טוב, אבל בפנימי זה כן טוב. כל החסידס היא ללמד את האדם איך לראות את הפנימי של הדברים, לא בחיצוני זה. עולה מהלן וסטר, כן? עולה מקליפה. אבל בפנימי זה לא ככה. הרב מה פה עומד, יש בוס סליגני, עומד שכולם מכירים, מה כתוב המדרש? שאיקר שכנים ותחתונים הוא עשו. זאת אומרת, עולם הזה בעצם גיל הלכוס. חטא הצדס קלקל, אבל זה לא המהות של עולם הזה. בעצם הוא טוב. בוס אלגני, עולם הזה הוא גן. אבל מה? החטא? הוא בחיצוניוס עושה שהעולם יהיה הפוך. אבל אם אנחנו מסתכלים ככה על העולם, אז אנחנו יכולים לגלות בתוך החושך את הטוב.